משחקי השף, הרשמו עכשיו. בימים האחרונים, פז רובינסון הפך לשם נרדף לאדם שמוטרל על ידי המערכת שלנו. אחרי שהוא שר בדיור מוגן, ביצע פילאטיס וקרא את ג'ינסו, ורקד בשיעור זומבה, הבוקר פז הולך ללמוד ריקודי בטן במכבייה. בהצלחה. כן, הנה, אנחנו כבר ישר השתלבנו דרך אגב בריקוד ברגע אחד, ועומר, אמרת את זה כאילו שהמערכת מטרילה אותי, אבל אני עושה את כל הדברים האלה מרצון בסך הכל. משלמים לך על זה פשוט. כן, אתה יודע. בוא נגיד שאני לא מתפרנס בצורה פנומנלית, אתה יודע, אבל אפשר לחיות מזה. טוב, שלום לאנשים, שלום לכולם, בוקר טוב! אנחנו נמצאים בכפר המכבייה. שיעור ריקודי בטן, כמו שכבר הבנתם מהלבוש שאני לובש עליי, וסימונה כאן בכפר המכבייה מעבירה את השיעורים האלה באופן תמידי, זאת אומרת גם תחת הזקות אני מאמין שלפעמים זה קורה בזמן שיעור, אבל הריקודי בטן לא מפסיקים אפילו לרגע. סימונה, שלום. וברכה. קצת על השיעור הזה, מה זה עושה לאנשים ובכללי על ריקודי בטן? אתה יודע שמוזיקה וריקוד מרפא אנשים, אז זה המקום לבוא להתרפות, להוציא אנרגיה, ליהנות מהחברות האנשית, שזה מעגל מרפא, ולהיות במקום כזה מופלא כמו כפר המכבייה, שאפשר לכל האנשים האלה, לאנשים להגיע גם בשעות מצוקה, לבוא ולהשתחרר, וגם הרוגע של המקום הזה נותן אווירה מהממת, וזה מזור לנפש. תגידי, אני עשיתי איזה תחקיר קצר, ורציתי לראות אם ריקודי בטן נפוצים או נהוגים באיראן. הבנתי שלא, קודם כל, ושהריקוד האיראני, אם אתם רוצים לשים את הניואנסים, יותר מתמקד בתנועות ידיים, לדוגמה. ידיים, פחות עבודת אגן, הרבה עבודת ידיים, אבל כן, יש גם ריקוד פרסי, והוא לגמרי שונה, יש אלמנטים. בכל מקום יש את אותם אלמנטים, אבל הם שונים ממקום למקום. יפה, דרך אגב, למה אין פה גברים ואני הגבר היחיד שמייצג פה את המין הגברי? לכל גבר צריך גם להתחבר לצד הנשי שלו. מי אמר אבל שזה ריקוד נשי? מה זה להתחבר לצד הנשי שלו? אני יכול להיות גברי, להתחבר לצד הגברי? עבודת הגן היא עבודה שכל גבר צריך אותה, וגם אישה. מה זאת אומרת? לעבוד על האגן, קצת להפעיל את כל הצ'קרות של המיניות, של הבסיס. סימונה, מי חשב שדרך ריקודי בטן נגיע לשיחה עמוקה על... אוקיי, שלום לכן, נשים יקרות, מה שלומכן? בסדר גמור. איך אתן מעבירות את הימים האלו? לא קל, אבל עכשיו, שמח. יצאנו? זה ממש כמה רגעים של רוגע. כן, בהחלט. סוף סוף יצאנו מהבית, מהממד. מה את אומרת? נשות כפר המכבייה. נשות כפר המכבייה. אז יש לכם ארגון כזה של נשים שהן מאורגנות ומתאמנות. טוב, אנחנו נתחיל בריקודים. בואי תראי לנו צעד, סימונה. אני אשמח אם גם כמובן החבר'ה שיושבים באולפן יוכלו להצטרף אלינו לפי הצעדים של סימונה. אני מקווה... איך קוראים לדבר הזה ששמת עליי? יש לזה שם מקצועי? שלוגלוגים. זה נקרא סעיף הגן, מרשרש. פעם קראו לזה על שם איזה זמרת שרקדה או הופיעה עם זה, לא זוכרת את השם שלה, לא משנה. בסדר גמור, זה מרשרש. מרשרשות ועוזר לעבודת האגן. אז יאללה, אנחנו מתחילים עכשיו בתנועות הראשונות. אני מאמין שכולכן תצלחו אותן בתור רקדניות, מנוסות. מה? לא בטוח. אני ראיתי, את מנוסה. אל תורידי מעצמך אפילו לשנייה. יופי, תלכים ככה עם חזה מתוח. אתה גם מסוגל, שתדע. כן? כל אחד מסוגל. וואי, את המנטורית שלי. לשמוע את המוזיקה, להכניס אותה לנשמה ולהזיז את הגוף. יפה, סימונה, בואי נתחיל, איפה את? יאללה, בואי, הנה קדימה, תנועות ראשונות. אמרנו עובדים על תנועות הגן. יאללה. אוקיי, אתה מחופף ברכיים ומזיז את האגן. ניצה, תצע. כן. יופי. עכשיו אתה מגלגל, שחרר. מגלגל, שחרר. יופי. לא, זה קצת מוזר לי התנועה הזאת, אני חייב להגיד, לא יודע אם התחברתי. מה זה אומר? זה חלק מהעבודה. יאללה, בואי נרחיב, בואי נגדיל את התנועות. אוקיי, עכשיו בוא נעבוד על טוויסטים. את עושה טוויסטים?
המורל. נריד? להרעיד, עכשיו אני בהרעדות. יפה. איזה שקשוקים! זהו, מי ייקח אותי ברצינות איזה אחרי הרגעים האלו? שקשוקים, פז, איזה שקשוקים. תן בשקשוקים, תודה רבה, תן. תודה. אני עסקתי בשקשוק הרבה שנים, זאת הייתה הקריירה הקודמת. זה נראה כמו יותר משהו שהוא בלתי נשלט מאשר שקשוק מודע. לא רוצה כן. כזה? כן. זה לא... יותר בעולמות זה תנועה הפרכוס. רצונית, עומר. מאשר אני שולח... לא נכון, לא... יאללה, בואו מעגל, בואו מעגל. יש לי כלבה חולת אפילפסיה. אבל ככה היא נראית בזה. ככה היא נראית אוי, אוי, אלוהים, אלוהים. יפה מאוד. אם חשבתם שעכשיו פז רובינזון מביך את עצמו, הנה תזכורת של הימים האחרונים, ובראשם הג'ינס שקרע את עכשיו אתם מראים הרשת. שנקרא לי הג'ינס. אתמול, ראית את זה? הנה, בבקשה. הג'ינס שקרע את הרשת, בואו תראו. בוקר טוב לפז רובינזון, וואו, וואו. שהולך להשפיל את עצמו פעם נוספת. נה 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 נה. אלייך ואני רוצה שתלמדי אותי את הצעדים, בסדר? תן לה את המיקרופון, שאיתה תראה לך מה עושים. זה פחות מנוסעת, אבל... שגם את לא בקיאה כל כך במילים. פה בהוצאת אוויר פה, הגן מגיע קדימה, ראש יורד למטה. אורה נשמע... זה אומר שכרגע... שנייה אחת. יש! יש! וואו, זה... בנות העיר, 1000 נשיקות לך אהובתי, 1000 נשיקה ונשיקה. 1000 נשיקות. הופה, הוא כבר אוקיי, על הכיסא. כן, הוא כן. כבר על כיסא. שמישהו יארגן לו בר לעלות עליו. לדעתי... פז, מה היינו עושים בלעדיך? פז, מה היינו עושים בלעדיך עם שמירה על שפיות? במקרה שלנו השפיות. במקרה שלנו. ועכשיו יש את החוויה. במידה ומשהו יקרה, איפה אני אעבוד? זאת המחשבה שלי. מי ייקח אחרי זה? סימונה, אני ואת נלך להופיע. יאללה, להשתחוות כולם, בואו נשתחווה. יפה. אלבי, אח יא אלב. לב שלי. הלב שלי. את הלב שלי. בואו נחזיר את השידור, חברים. בוקר שמח. בינתיים, בשקט. אז תודה רבה לך. רליק שפיר, ממחר מצטרף לפז במסעותיו. לא, רליק שפיר כמומחה לריקודי בטן, תחווה דעה בבקשה. זה אמנם לא תחום המומחיות שלי. תת מומחיות. לא אתה יכול מן להגיד הנמנע. תת מומחיות. שי, עוד מילה אחת אנחנו